טורקיה. הסיפור הבא הוא סיפור שיכול להתרחש רק אצלנו במזרח התיכון הבלתי אפשרי. להקה של צעירים ישראלים שמתגוררים ביישוב מרוחק בנגב החליטו להעלות את אחד השירים שלהם ליוטיוב. השיר הופך ללהיט מערב הסעודית ועד אזרבייג'אן. ואז מתברר שהמעריצים הגדולים ביותר של הלהקה הם דווקא טורקים. צעירים שמתעלמים מהיחסים הקשים שבין ירושלים לאנקרה ומהסכסוך סביב המרמרה. מתאחדים סביב המוסיקה. פחות מחודש אחרי הפיגוע שבו נהרגו ברחובות העיר שלושה ישראלים, ואחרי העזרה החמורה של המטה ללוחמה בטרור שלא להגיע למדינה, להקת אנא ערף כבשה את ליבם של הטורקים. פס שוורץ מביאה את התמונות ואת הצלילים. צמל ובמאי, צלם ובמאי, טל אלקלעי. בלילה ההוא באיסטנבול, כשהמועדון כבר היה מלא בצעירים שבאו לבלות, כולם חיכו לרגע שבו ההופעה תתחיל והלהקה תעלה לבמה. איכשהו לאף אחד מהצעירים הטורקים שבקהל זה לא נראה עניין גדול שהלהקה שאותה הם אוהבים כל כך מגיע דווקא מישראל. We're Anna RF. We're coming from Israel. And a few days ago there was a bombing attack here and everyone in Israel is very nervous about everyone that is going to Turkey. My mother personally called me and told me, please, please don't go. But she didn't know that for us Turkey and Israel is the same. This is our home, my friends. Thanks to you. We are all a big revolution here! כשהקהל השתלהב על הרחבה, כמעט ושכחנו לרגע שאנחנו באיסטנבול, העיר שרחובותיה בערו בשנה האחרונה. זה רגע הפיצוץ ברחוב איסטקלל, רחוב קניות מרכזי באיסטנבול. היה מין רע שהרגשתי הדף נוראי וצרחות. המלצה שלנו היא להימנע מביקורים בטורקיה. אם נמצאים באיסטנבול, לעזוב במהירות האפשרית, יש עזרה קונקרטית. The country remains on high alert. נראה לי זה היישוב הכי מבודד בארץ. בשביל לקנות משהו אתה צריך לנסוע או לאילת או למצפה רמון, אין פה שום סופר, שום מכולת. בגדול הכל התחיל פה. From the desert I come from the land of sand. אני למדתי המון שנים מוזיקה מסורתית. עם כלים מאוד עתיקים שהשתמרו, והקמנצ'ה שאני מנגן עליו. זה התחיל בג'אמים ספונטניים בבית של רועי בשחרות. אור הגיע מנתניה, אופיר מכפר סבא. כל אחד ניגן בכלי נגינה ייחודי משלו, אבל לכולם תשוקה אחת משותפת למוזיקה. כך, בשקט של המדבר התגבשה ללהקת אנא ערף, הרכב מוזיקלי המשלב מוזיקת עולם עם השפעות אתניות. כשהגעתי לפה, הייתי עושה כל מיני ניסויים במוזיקה. רציתי מאוד שמשהו יקרה, אבל לא חשבתי שאשכרה 3 או 4 שנים אחרי, אנחנו נהיה בסיטואציה כזאת של כבר סחף, שאתה לא יכול לעצור את הדבר הזה. אמנם לא היה להם יותר מדי כסף או ניסיון, אבל עם מספיק יצירתיות ותעוזה, הם החליטו להעלות את הקליפ הראשון שלהם לרשת. עשינו את הוידאו הזה, הוא פתאום התחיל ככה להתרחב בצורה מפתיעה וקיצונית. עשינו עוד וידאו שהוא ממש נהיה טירוף. התחלנו להבין שבונה, אולי זה הקטע, אולי אנחנו פשוט עושים שיר ווידאו, וזה יהיה הקונספט. אם הגעת לך, יש לנו מצלמה ומחשב וכרטיס קול ומיקרופון אחד. אז יאללה, זה מה שנעשה, זה מה שאפשר לעשות, ונעשה עם זה אומנות.
הרבה מאוד אנשים פה בקהילה, בשחרות, עזרו לנו בכל מיני תחומים. אתה יכול לראות וידאו שכל היישוב כמעט משתתף בו, עם הסוסים והגמלים והחמורים. מה שקרה אחר כך הם לא צפו אפילו לא לרגע אחד. בתוך זמן קצר מאוד הקליפים שצילמו החלו לצבור מאות אלפי צפיות מכל העולם. אתמול הסתכלנו, זה 18 מיליון צפיות בערוץ, יוטיוב, והרבה מאוד אנשים עוקבים ואוהבים, וזה מרשים מאוד. אני לא אמרתי שזה יכול לקרות, זה כבר איזשהו סוג של הגשמה. ומאוד אנשים עושים רימיקסים וקאברים מכל רחבי העולם, אז האמת מעניין לראות. זה נראה לי מזרח אירופה, אני תיאודור... זה יוונים, אחי. זה יוונים. פתאום אנשים מכל העולם החלו להעלות קאברים למוזיקה המקורית שלהם. וככל שהקליפים שלהם הפכו לוויראליים, הם שמו לב לדבר מוזר עוד יותר. קהל המעריצים הגדול ביותר שלהם היה דווקא במדינות לא צפויות. זה הגיע למעל 100,000 שרים באזרבייג'אן. בארמניה זה מושמע בפאבים. היה לנו הזמנה מערב הסעודי. אנחנו מקבלים המון פניות ממצרים, מלבנון. קיבלנו הזמנה להופיע בערב סגת טלנט. זה הכוכב נולד, זה הכלל ערבי. באלג'יר ובלוב אנחנו ממוקמים בטבלאות מבחינת השמעת שירים, שישי ושביעי, בכך כלל המוזיקה שם. זה ממש מגניב. ניסעים על כנפי הארצה ברשת, הם יצאו להופעות בפסטיבלים בכל העולם. ביי, כאילו נהיה עניין. אחד שם כבר הרבה מאוד פעמים, לדרום גרמניה, זה מפורסם. מקום שבו ההצלחה שלהם הייתה הגדולה ביותר, היה דווקא מדינה שכנה. בטורקיה יש קטע כזה של אנשים שמאוד מאוד מחוברים לאסנס של הלהקה. לאט לאט הלך והתגבש בטורקיה קהל מעריצים גדול, איתו, הגיע אל רואי גם הפתעה לא צפויה. I'm making here the kingdom for you to be ready when you come. I even put some oregano for you. יאללה. דאביב, ביי. ביי. אני מתרגש לראות את יליס. היא תגיע בטח יום לפנינו, תסתדר את האזור. הוא התאהב ביליז, צעירה טורקיה מוסלמית, שהחלה כמעריצה והפכה למנהל את ההופעות של הלהקה בטורקיה, ובעיקר לבת זוגו של רועי. אנחנו מאורסים ומתכננים להתחתן בקיץ. בגלל שהיא מטורקיה היא צריכה ויזה. כרגע זה הסיטואציה. נגזר עלינו קצת להיות לחוד, שזה מבאס מאוד, אבל אהבה מנצחת, אי אפשר לעצור את זה. השבוע, כשכל אזורות המסע דיברו על הסכנות שבנסיעה לטורקיה, חברי הלהקה החליטו שהם לא מבטלים את הטור שנקבע מראש. ארבע הופעות בכמה ערים מרכזיות בטורקיה. תנסה לנטל את זה, זה לא יביא מי שתיסע בתקופה כזאת. בדעתר, זה כמו בית, יש לי שם אחים. כן, אבל תדברו עברית ואנשים מזהים, הם מזהים את היהודים, הם מזהים את הישראלים. אנחנו מביאים מוזיקה טורקית, הרבה מהדברים, יש לנו שני שירים בטורקית. אנחנו באים מתוך מקום ממש של טוב ושל לחבר, זה לא... ברור שמוזיקה מחברת בין כולם, אבל בכל זאת יש מטורפים ש... מסוכן בשבילכם להיות שם. תשמרו על עצמכם, תשמרו על עצמכם, תהיו זהירים. זה היתרון של כל הפחדות שיש, חשובים בכלל. יש אנשים טובים שמעוניינים לראות ולשמוע מוזיקה, אנחנו לא מבטל ואנחנו מגיעים למרות המצב ולמרות הדעת כאן. טורקיה, כמו שהמתוק שם הוא מתוק, אך גם האנשים, מתוקים. יהי רצון מפונך, אדוני אלוהינו ואלוהינו, ברוך אתה, אדוני, שומע סבירה. אמן. כמה זמן לא ראית אותה? המקסימום זה שלושה שבועות. אבל
זה המון זמן בשבילנו. אנחנו כבר חולים געגועים. אני מחכה פה בחוץ, ואני מת כבר שהמזוודה תגיע, של כבר ללכת, לתת לה חיבוק. He's going and coming back to Turkey like 20 times in that last year. But I realized I was living most of the time when we separate, like waiting the Roy come. Like my life is like starting when Roy come. I was like working, giving lessons, yoga, da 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 da. But every time I am like, my aim is arriving the date of his come. Oh, I fell in love with him and I don't care where he's from. Like he can be from Mars. I'm telling, he can be green. We have strong connection. פה היה פיגוע, קצת קדימה. בוא נגיד שלא דיברנו על זה עד עכשיו, כי לא רצינו להחיץ את ההורים, אבל זה קרוב. יש פה נוכחות משטרתית לא קטנה, מועדות לי הביצות. How much crowd is it? That's the place of the explosion? הלאה. אנחנו מדברים עברית, אנחנו מסתובבים באיסטיקה, אנחנו מנגנים פה ברחוב, מושכים קהל. אנחנו על הפינה שעשו את הפיגוע. התפקיד של האומנות היא בעצם לתת לנו עוד זווית הסתכלות על החיים. הכלי שלנו בתור אומנים זה להראות משהו שונה, להראות צד אחר, צד שיכול להיות, צד של חיבור, צד של אהבה, צד של שלום. Okay, we have 12 minutes to go to the stage, and then we after that we have 15 minutes one more for the sound check. בחצות במועדון הלילה במרחק כמה עשרות מטרים ממקום הפיגוע, המועדון כבר היה מלא במעריצים שבאו לראות אותם. וכשהאנרגיה על הבמה הייתה בשיאה, לרגע אחד על הרחבה, כל החומות והדעות הקדומות נשטפו באלכוהול ובריקודים. כשלהקה ישראלית אחת שהגיעה כל הדרך מן המדבר, הצליחה לעשות קצת שמח. מועדון הלילה, הטורקי.